אנחנו כולנו יודעים שיוסף אגסי, פרופסור יוסף אגסי, הוא פילוסוף. אם רוצים לדייק, הוא פילוסוף של המדע. אם רוצים לדייק עוד יותר, הוא פילוסוף נקודה. הוא בעצם איש רנסאנס. לא חשוב איזה נושא תזלקו בחלל העולם, יוסף אגסי שולט בו. יש פילוסופים, שכל מהות הפילוסופיה שלהם להיות עד כמה שאפשר מרוחקים מן המציאות. הפילוסופיה שלהם היא ריחוף. זה יכול להיות ריחוף בעולמות עליונים, זה יכול להיות כניסה למחילות צרות ששלושה אנשים בערך מבינים במה מדובר שם. המשותף ביניהם זה שהמציאות זה גועל נפש, פילוסוף לא עוסק בזה. ויש פילוסופים מסוג אחר, פילוסופים שמעמידים את הפילוסופיה לשירות בני אדם. אחד כזה, מין טראבל מייקר כזה, הוא יוסף אגסי. הוא פרסם למעלה מ-20 ספרים מדעיים. בהוצאות מדעיות, הוא פרסם למעלה מ-500 מאמרים מדעיים והוא רואה את עצמו כתלמיד, כתלמידם של שני הוגי דעות, מורו ורבו קארל פופר ומורו ורבו הלל קוק הידוע גם בשמו כפיטר ברקסון ועכשיו הוא יספר לנו, הוא ידבר איתנו, הוא יוביל אותנו בתחום מושג הלאום. ראש הממשלה טוען שהוא רוצה משא ומתן לשלום בלי תנאים מוקדמים כלשהם, בתנאי. בלי תנאים מוקדמים, בתנאי שיכירו בזה שאנחנו מדינת הלאום היהודי. אז קודם כל אני כבר לא פסול, או כן פסול, אני לא יודע. לדיון המוקדם או הלא מוקדם, עם תנאים או בלי תנאים, אז זה בוודאי יש בזה היבט פילוסופי. אבל מה שהצית את העוינות שלי הייתה הערה של ישראל לאו, שאומרים שהוא רב, אני לא מאמין, הוא היה רב ראשי, אבל זה משום שרב ראשי אפשר להיות בלי להיות רב, אז זה בסדר. הוא אדם שאלוהים חייב לו תודה, כי הוא משקר כדי להציל את כבודו של אלוהים. ומה היה אלוהים עושה אם הוא לא היה משקר כדי להציל את כבודו. איך אדם כזה מקבל במות בישראל ומנאץ שם שמיים בשם שמיים אני מתקשה להבין. אבל מה שהוא אמר בשאלת הלאום הוא דבר ברור וידוע וכולם חוזרים עליו. והוא שביהדות שבישראל ההפרדה בין דת ומדינה בלתי אפשרית כי היהדות היא דת ולאום כאחד. במשמעות מסוימת זו אמת, באותה משמעות שמואב היא דת ולאום כאחד וגם יוון, הלס, היא דת ולאום כאחד. אבל מואב אין היום ודת של יוון המודרנית איננה דת של יוון העתיקה ויוון המודרנית יש בה לפחות ההבחנה בין דת ולאום יותר מאשר כאן על כל פנים. ולדבר על דת ולאום כאן כאילו אנחנו חיים לפני אלפיים שנה נראה לי איזה מין להטות בלתי נסבל. הלאום במובן שמדובר עליו כשמדובר על ההפרדה בין רבנות לסררה או בין רשות דתית ורשות מדינית או קהילה ואומה הדברים האלה הם בני 200 שנה אולי 300 שנה לא יותר כי הלאום במשמעות המודרנית הוא דבר חדש בצרפת הייתה הצהרה של הלאום אחרי המהפכה הצרפתית וזה היה מה שנקרא אמנציפציה מנהיגות הלאומית החליטה שכל תושבי צרפת הם אזרחי צרפת כולל הגרמנים וכולל היהודים וזאת הייתה האמנציפציה השחרור של היהודים מסטטוס של מיעוט הסיפור הזה ידוע בתולדות הציונות היטב כיוון שהרצל טען שמשפט דרייפוס מראה שהאמנציפציה נכשלה ולכן יש צורך בציונות. העובדה שזה מה שנאמר בספרי הלימוד, אבל לא נאמר שבמשפט דרייפוס בסופו של חשבון הדרייפוס הרים ניצחו, ושאחד האנשים שנלחמו בצד דרייפוס היה אדם בשם לאום בלום שנעשה אחר כך ראש ממשלת צרפת והוא היה יהודי. אחר כך היה גם מנדס. פלור שהיה יהודי, זאת אומרת, אין היום ספק שהאמנסיפציה בצרפת הצליחה. כמובן לא במזרח אירופה, כי שם לא הייתה אמנסיפציה. ולכן כשמדובר על לאום, צריך לדעת על מה מדובר. ואם רוצים להציל את כבודו של אלוהים, אז אפשר לשקר. בכל זאת, יש משותף בין מושג הלאום העתיק והמודרני והמשותף הוא שכל קבוצה חברתית יש בה משהו אמיתי או שקרי שקשור לדם הביטוי הוא משפחות האדמה תודה משפחות האדמה נמצא במכלל נמצא ב לשבח זה ביטוי ידוע מאוד ביהדות משפחות האדמה זאת אומרת כשמדברים על קבוצה מסוימת מדובר על איזושהי שייכות משפחתית, שבטית, ושבט זה מין משפחה מורחבת, או משהו כזה של קרבת דם. ומושג קרבת הדם אומר, הדם יותר חשוב מאשר תכונות אחרות, ולכן העולם מתחלק לאנחנו והם. אנשים שלנו, אנשי שלומנו, מקבלים העדפה באופן מובן מאליו בהשוואה לאנשים מבחוץ. ולכן מובן מאליו שאם אתה יכול להעסיק פועל יהודי או פועל מוסלמי או פיליפיני, עליך באופן טבעי לחוש את העדיפות של הפועל היהודי. אינני יודע אם אתם יודעים, זה לא היה ככה. עניין העבודה העברית של 1920 שהוא עדיין פצע ביישוב היה שהסתדרות העובדים הגוף של הפועלים דרש מהפועלים העברים להוריד את משכורתם למטה ממשכורת הפועלים המוסלמים כדי שהם יעבדו בפרדסים במקום הפועלים המוסלמים כך שמה שאני אומר זה על הפנים לא אמת אבל יש תחושה ואני פונה אליכם שתשימו לב לזה. יש תחושה שמה שאני אומר הוא מובן מאליו. העדפה של אנשי שלומנו על האחרים היא דבר שאנחנו יונקים עם חלב אימנו. ואגב, מההתחלה זה לא אמת, כי אנחנו קוראים לחברים של ההורים דוד. היום, פה בארץ, אנחנו קוראים, אומרים לילד לקרוא לחבר של ההורים דוד. זאת אומרת, מושג דוד זה מושג קרבת דם. וזה לא רק... לילדים, אצל מבוגרים יש מה שנקרא אחוות דמים, בעולם העתיק היו פשוט מקיזים דם שני אנשים ומערבבים את זה כדי שהם יהיו אחים, זאת אומרת לא אחים מבטן ומלידה אבל אחים בדם ולכן הם הוציאו דם אחד מעט שני, כדי להראות שזה קרבת דם. מדוע הדם מדבר אלינו יותר? מדוע התחושה הזאת שאנשי שלומנו זוכים כמובן מאליו להעדפה ושאגב אין בזה שום פגיעה בעקרון השוויון מכיוון שאנחנו אמנם מעדיפים את שלנו אבל הם מעדיפים את שלהם כך שזה מתקזז זה מתאזן אין בזה שום אה, פגם אין בזה טעם לפגם זה יפה מאוד אחר הכל זה האחים שלנו אנחנו חייבים לאחים שלנו יותר התלמוד אומר עניי עירך ועניי עיר אחרת, עניי עירך קודמים. היות ואי אפשר לתמוך בכל העניים בעולם, צריך להתחיל בתמיכה בעניים בעיר שלך. והעיר שלך הם קרובי משפחה, אם לא שלך, אז של אשתך, ואם לא של אשתך, אז של בן דוד של אשתך וכן הלאה, זה הכל לא אמת. אבל זה נשמע מובן מאליו. המושגים שלנו בנויים במה שנקרא פילוסופיה אורגניציסטית. זאת אומרת, הטענה שהשבט הוא יחידה כמו שהאדם הפרטי הוא יחידה. להפך, השבט הוא יותר יחידה מהאדם הפרטי, כי האדם הפרטי בלי השבט לא קיים, אבל השבט בלי פרט כלשהו מסתדר. שום פרט איננו כל כך חיוני שהשבט לא יחיה בלעדיו. ולכן הפרט פחות חשוב מהשבט, כי אם השבט לא יחיה כל הפרטים ייגמרו. ולכן השבט הוא יותר... יחידה מאשר הפרט ולכן זה שאני עוזר לבני משפחתי זאת אומרת לבני השבט שלי זאת אומרת בני היחידה הפוליטית תקראו לה איך שאתם רוצים לאומה אום, אומה, לאום שבט מדינה היום בארץ אני שם לב בטלוויזיה, הכל זה מדינה כשאומרים nation מתרגמים מדינה כשאומרים state אומרים מדינה כשאומרים society מתרגמים מדינה המילה מדינה היא היום כל כך נפוצה בתרגומים בטלוויזיה, אני מניח גם בשפה המדוברת, איני יודע, שזה באמת לא חשוב איך קוראים לזה, חשוב הרעיון היסודי שהפרט הוא משני לחברה, ולכן הרעיון הליברלי שהמדינה קיימת כדי לשרת את הפרט הוא רעיון מאוס. אני רוצה לחזור, הרעיון הליברלי הוא שהמדינה תפקידה לתמוך בפרט, לעזור לפרט. למשל, מערכת המשפט, שיש לה הרבה תפקידים, בכל מדינה מודרנית, התפקיד החשוב ביותר שלה זה להגן על הפרט מפני שרירותיות של בירוקרט כלשהו. וזה תופס בארצות ליברליות פחות או יותר. שרירותיות יש בכל מקום בעולם, אי אפשר אה, אה, למצוא מערכת משפטית מושלמת. אני יודע, בארצות הברית מדי פעם שופטים יושבים בכלא, אני חושב שאתם יודעים את זה. כך שזה בוודאי יש יוצאים מן הכלל, אבל הנחת היסוד, הנחת המחדל היא שמערכת המשפט עוזרת לפרט אם יש יותר מדי התעללות שרירותית בו. בישראל זה לא כך. בישראל אמר אהרון ברק, ברור יש עקרונות אחרים יותר חשובים, כמו עקרון הפשרה וכן הלאה, אני לא רוצה להיכנס לפילוסופיה המדינית של אהרון ברק, אבל ברור שאהרון לא חשב שהתפקיד העיקרי של בית המשפט, כולל בית המשפט העליון, זה לשמור על הפרט מפני שרירותיות. הרבה יותר חשוב להם לשמור למשל על ביטחון המדינה. וזה כולם אומרים כמובן, איך אחרת. אני רוצה פה להדגיש את הכמובן. הכמובן הזה הוא חזק מאוד והוא מקובל בכל התרבויות בעולם, חוץ מהתרבויות המדעיות. התרבויות המדעיות הן היחידות שבנויות על הרעיון הנגדי והוא של אחוות האנושות. רעיון אחוות האנושות הוא לא מובן מאליו, הוא לא קל לעכל. יש פרופסור במשפטים באוניברסיטת תל אביב, אהרון קירשנבאום שמו, שאני לא רוצה להגיד איך אני שם אותו על המפה הפוליטית. והוא אומר, הוא אומר, בצדק גמור, הוא אומר, מה אני יכול לעשות ואימא יש לי רק אחת. זה שיש לו אימא רק אחת, אני חושב אף אחד לא מטיל ספק. אבל הוא מתכוון להגיד שכמובן שהוא מעדיף פועל יהודי על פועל פיליפיני. האמת היא שהפועל שלו פיליפיני, אבל זה סיפור אחר. המובן מאליו הוא שיש לנו משפחה קרובה, שיש לה קשר יותר הדוק ונאמנות יותר הדוקה מאשר של אחדות האנושות. כשהייתי בן עשר, שאל אותי ילד בן גילי, אני עד היום מתקשה להאמין לסיפור הזה, אבל אני יודע שהוא אמת, שאל אותי ילד בן גילי, האם אתה אדם קודם ואחר כך יהודי, או יהודי קודם ואחר כך אדם? אני הבנתי את השאלה המוזרה הזאת, ואני עניתי מיד, אני קודם כל בן אדם. היום אני יודע שזו לא שאלה שצריך לענות עליה, צריך קודם לשאול מה אתה שואל, למשל, כשאומרים אני בן אדם, יכול להיות שאני מתייחס למה שנקרא זכויות האדם? ויכול להיות שאני מתכוון לחובתו של אדם באשר הוא כיצור חושב. המדעי החברה תמיד מדברים על כל פונקציה כעל זכויות וחובות. מרקס דיבר על בעלי רכוש בלי להיכנס לשאלה מה זה רכוש ולמי יש הרכוש, זה היה מובן מאליו. היום כשמדובר על בעל רכוש מדברים על מערכת זכויות וחובות שיש לאדם כשהוא קונה רכוש מסוים או כשהוא נולד עם רכוש מסוים. אדם נולד בחברה המודרנית עם זכויות, מערכת זכויות וחובות שמוענקות לו על ידי חברה אם הוא רוצה ואם הוא לא רוצה ואחר כך הוא יכול לשנות, להיאבק וכן הלאה. אז זכויות האדם שלי הם מה שהנאצים למשל לא הכירו בו. לא יודע אם אתם יודעים, הנאצים לא הכירו ביהודים כבני אדם, הם קראו להם רמסים. וזה באופן שיטתי. ומדענים גרמנים אמרו שהנאציזם זה ביולוגיה שימושית או יישומית. ואחד הביולוגים החשובים ביותר במאה ה-20, שקיבל פרס נובל, אדם שאני מעריץ, קונרד לורנס, שיבח את המנהיג ב-1942 במאמר מדעי. ואני לפני רגע אמרתי לכם שהתרבות המדעית מקבלת את אחוות האנושות. אז תגידי לוי אגסי אתה משקר. זה דבר משונה שבאופן רשמי אחוות האנושות זה הדבר המקובל ביותר בעולם המדעי. אני אביא לכם עוד דוגמה מאוד פשוטה. המדע הוא אמפירי. אמפירי פירושו מבוסס על טענות עובדתיות. מה היא טענה עובדתית ומה לא, קל להגיד. אם בן אדם אומר אני מעיד שראיתי עבם, אז זה עדות שהוא ראה. אבל במדע יש עדויות קבילות ועדויות לא קבילות. זאת היא עובדה. והשאלה איך להבחין בין עדויות קבילות ולא קבילות היא שאלה קשה מאוד, שפילוסופים מתחמקים ממנה כי אין להם תשובה. אבל כשהשאלה הזאת עלתה במהפכה המדעית והיא הייתה חיונית, נעשתה חקיקה פשוטה מאוד, שעדות הקבילה בבית משפט היא עדות הקבילה במדע. ואני רוצה להעיר את תשומת לבכם שלא כל עדות בבית משפט היא עדות אמפירית. יש מה שנקרא עדות היפותטית או עדות של מומחה. אז עד מומחה מדבר מטעם המדע, ואם למשל הוא פסיכולוג והוא מצטט את ספרי הפסיכולוגיה, אז מטרת הצד השני היא להראות שהוא לא יודע על מה הוא מדבר, וזה קל מאוד. אבל אם מדובר על עדות של עד ראייה, אז קודם כל לא אומרים על עד ראייה שהוא שקרן. גם במסורת היהודית לא אומרים על עד ראייה שהוא שקרן אלא אם במקרה נדיר מאוד שנקרא עדים זוממים אחרת מקבלים את העדות שלו אבל אם הוא סותר את עצמו הוא פוסל את עצמו ומטרת חקירת שתי וערב גם בתלמוד גם בחוק הרומי גם בחוק המודרני היא להביא אדם שיסתור את עצמו ועל ידי כך לבטל את עדותו אבל אם העדות לא, לא בסתירה ועדות נשמעת משונה ואתם צריכים לדעת שרוב העדויות המדעיות נשמעות משונות, משונות בעיקר בתחילת המהפכה המדעית כאשר דובר למשל על מגדלים באספמיה, כן, מבצרים, בא ב מבצרים בספרד. הם לא ידעו אם יש או אין, הם לא נסעו לספרד, זה לא, לא היו מטוסים אז. הייתה שאלה קשה מאוד והחליטו שמה שמתקבל כעדות בבית משפט מתקבל כעדות. באותו זמן בבריטניה, והחקיקה של העולם המדעי הייתה בבריטניה, היו היה צד מכשפות. בית המשפט תלה מאות נשים כמכשפות. אגב, הסיבה לכך היום הפמיניזם בו פשוט הרפואה הייתה בעיקר של נשים זקנות, והמקצוע הרפואה רצה לגמור אותם, והיה קל מאוד לגמור אותם, ‫תלו אותם, זה הכל. גם שרפו זה נכון, אבל בעיקר תלוי, את צודקת. זה אגב תלוי במסורות מקומיות, אבל אני לא יכול להיכנס, את צודקת לגמרי, תודה על התיקון. הפרט החשוב הוא שהמדע הסתמך על בית המשפט, בית המשפט מסתמך על המדע וזה ככה לא הולך, ולכן צריך משהו נוסף, והמשהו הנוסף הזה זה הדירות. המילה הדירות היא תחליף למילה חזירות. שלא משתמשים בה כי זה נשמע כמו הבהמה הלא כשרה, חזיר, אבל חזירות הכוונה שאפשר לחזור על תופעה מסוימת. הסיבה שלא מכירים בעב"מים זה שאין בה הדירות, שאי אפשר להגיד בתנאים מסוימים כל אדם יראה עב"ם, בעוד שכשהראו חיידקים אמרו כל מי שיש לה זכוכית מגדלת יכול לראות חיידק, כמה שזה היה מוזר לראות, לדבר על חיידקים אפשר היה אה, לוודא אה, לא את מה שראו, כי זה כבר בעבר, אלא את ההכללה של מה שראו. ולכן במדע רק מדברים על הכללות של תצפיות. ועל ידי כך ניסו כמה שאפשר למחוק מסורות מקומיות, ואחת המטרות החשובות ביותר של החקיקה הזאת, שאני מספר לכם עליה, הייתה כדי להוציא את העדויות הדתיות מהמדע. יש... שוב ושוב אנשים שמזכירים עדויות שהיו בלורד למשל, אני יודעים מה אתם יודעים, לורד זה מקום של עלייה לרגל ששם קוראים ניסים כל שנה. ואין תיעוד מדעי אבל יש תיעוד. אז תשאלו אותי אגסי מה ההבדל בין תיעוד ותיעוד מדעי, אני כבר אמרתי לכם, עניין של הכללה. והמטרה של ה... מחוקקים הייתה להוציא את הדת מהמסגרת מכיוון שהם לא רצו לפגוע בדת והם לא היו מוכנים להכיר בדת. הדת היא מה שנקרא פרטיקולרית. כל דת יש לה את האתה בחרטנו שלה. זה הכללה של אנטי הכללה, אני מקווה שזה ברור, זה קצת מתוחכם. זה הכללה של נטייה נגד הכלליות, נגד אחוות האנושות. המדע בנוי על אחוות האנושות במידת האפשר, לא, לא, לא כל כך תמיד, אבל הם הוציאו את הדת מהמדע כדי לאפשר דיון. הדבר הזה הוציא כמעט את כל מדעי החברה מהמדע, ומדעי החברה התחילו חזרה, נכנסו חזרה במאה ה-19, בגלל זה שהיו פילוסופים לאומנים. שהתחילו למעשה את התנועה הפשיסטית והנאצית הרבה לפני הפשיזם הפשיז... והנאציזם זה תחילת המאה ה-20 או בעצם השליש השני של המאה ה-20 והם היו בתחילת המאה ה-19 כתוצאה מכישלון המהפכה הצרפתית. המהפכה הצרפתית רצתה להכיר באחוות האנושות והיא לא הצליחה. האמנציפציה הייתה תנועה לקראת הכרה באחוות האנושות. זאת אומרת להכיר בזה שהיהודי והגרמני הוא איש כמוני למרות שאני צרפתי. על זה יש כל כך הרבה בדיחות. ברטן דרסלה היה נגד לאומיות כי הוא אמר לאומיות זה הדעה שאני והחברים שלי יותר חכמים ממך והחברים שלך. <אז> ואם זה לאומיות אז אני באמת חושב שזה בדיחה. אבל זה לאומיות רק של הפילוסופים הגרמנים לא לאומיות רצינית יותר. כשהיה ניסיון לאחד את גרמניה באמצע המאה ה-19 היה פרלמנט פן גרמני ויש רשימות לקחו רשימות סצנוגרפיות של ה... נאומים שם, ובשאלה הראשונה שהציקה לכולם הייתה האם אפשר להיות גם לאומי וגם ליברל? האם הלאומיות איננה נוגדת לאחוות האנושות? כמו שאמרתי לכם פרופסור קירשנבאום לוקח כמובן מאליו שהלאומיות נוגדת לאחוות האנושות ומה אני יכול לעשות? אם יש לי רק אחד. זה משונה דרך אגב כי אהרון קירשנבאום הוא יהודי דתי ולפי הדת היהודית, לפי התלמוד, אביא רעיון אחוות האנושות הם לא יודעים, אברהם אבינו. ויש על זה סיפורים על אברהם אבינו מכאן עד הודעה חדשה בתדנות, כדי להראות שהוא כל הזמן הטיף לאחוות האנושות, והוא ראה באחדות האל, בניגוד לריבוי האלילים המקומיים, כמחווה לאחוות האנושות. ולכן הדת ההמונית, שהייתה יחד עם הלאום ההמוני, והדת המואבית, שבאה עם הלאום המואבי, והדת הכנענית שבאה עם הלאום הכנעני, והדת היוונית שבאה עם הלאום הכנעני, הייתה שונה מהדת היהודית האוניברסלית, והאדון הזה, ישראל לא שמו אני חושב, לא מוכן להכיר בזה. לא מוכן להכיר בזה. ואני חושב שצריך להכיר בעובדה שיש לו יתרון עצום, מכיוון שאת אחוות האנושות קשה לנכס באותה קלות כמו להגיד שאנחנו אחים ולכן אני מעדיף אותך על הפועל הזר, מה שלא אמת אבל זה קביל. ולמה כל כך קל להכיר במשפחה כיחידה החברתית? בגלל זה שהפילוסופים שהטיפו לאחוות הלאומות, לאחוות האנושות לא דיברו על לאומיות, כיוון שהם לא ידעו איך ל ל איך לפשר, איך ליישב, סליחה, איך ליישב בין הלאומיות ואחוות האנושות. הם ראו בלאומיות מין מועדון. אדם רוצה להצטרף ללאום זה עניינו, זה לא מעניין אותנו כפילוסופים. ובאמת בתקופה של המדע, במה שנקרא, בדור הזהב של המדע, בדור ההשכלה, המאה ה-18 אצל המערב אירופאים, תחילת המאה ה-19 במזרח אירופה, אצל היהודים וכן הלאה. המדע שהתפתח ביותר, היו שני מדעים, אחד היה כלכלה, שרק הכיר בסחר או בשוק, וראה בהתערבות הממשלה כמו במיסים, דבר שמפריע להתעשרות. ומדע המדינה, ששאל את השאלה באיזה זכות המדינה גובה מיסים. מהפרט, באיזה זכות המדינה שמה בן אדם בכלא. והתשובה הייתה תורת האמנה החברתית, שהאדם מצטרף למדינה, הוא מסכים גם לקבל זכויות וגם לקבל חובות, והחובות הן מיסים. ותורת האמנה החברתית אינה אמת, ושוב ושוב אנשים שמאמינים ברחבת האנושות פונים לתורת הה... הה... האמנה החברתית, כי זה הצידוק היחידי שיש להם ש... של התנהגות הממשלה. זה דבר נורא ואיום כי זה עושה את כל הממשלות לאוטופיסטיות. אם כל אזרח מקבל על עצמו את חוקי המדינה, אז כל מדינה היא מדינה צודקת, חוץ אולי מאשר מדינה של שודדים שלא רצתה לשאול את העם. אז יש לפי תורת האמנה החברתית מדינה של שודדים ששודדת מאיתנו את המסים ומדינה של אמנה חברתית שלוקחת ממנו את המסים בכבוד. ואנחנו יודעים ששני הדברים האלה לא אמת. אין מדינה של רק שודדים, אפילו המדינה הטרוריסטית ביותר צריכה איזושהי הסכמה לאומית. כשאין הסכמה לאומית, המדינה הטרוריסטית מתפוררת. וכבר אמרו את זה רוסו והיום במאה ה-18 ובמאה ה-19, חזרו על זה. במאה ה-20 נתנו לג... לגיטימציה לצורר הנאצי על ידי הרעיון הזה. מה שבאמת לא אמת, כי אין ספק שהמדינה הנאצי איבדה את הלגיטימיות שלה ב-1934, וכולם אומרים שהיא הייתה לגיטימית, כי ב-1933 היא הייתה לגיטימית, ושוכחים שב-34 היא הפסיקה להיות לגיטימית. זה היה לילה סכינים הארוכים, אם אתם יודעים מה שזה. העובדה המעניינת היא שאנחנו, יש לנו תמונות שחור ולבן, יש התמונה האידיאליסטית האינדיבידואליסטית ויש התמונה האידיאליסטית הקולקטיביסטית ושתיהם עושות את המצב לאוטופי. ותמיד ניסו להתעלם מהאפשרות שיש פרט ויש חברה מכיוון שיש ניגוד בין הפרט והחברה. והשאלה היא מה עושים עם ניגוד. כל הפילוסופיות החברתיות, בכל ההיסטוריה עד המאה ה-20, יצאו מההנחה שכל פרט רוצה לאכול ולשתות ולשגל ולשכב על שפת הים. ולכן מה שצריך זה לשבור אותו, לשבור במובן ששוברים סוס, לאלף אותו, להכריח אותו לעבוד. הצורך של המדינה הוא שהפרט יעבוד, הרצון של הפרט הוא להשתמט מהעבודה וזה הקונפליקט המרכזי. הקונפליקט יש לו ביטויים שונים. למשל, תיקחו את רומה ויוליה, שניהם מותק, וגם זה שהם התאהבו זה מותק, אבל הם צריכים למות. היוצא מן הכלל הוא שייקספיר, שאחרי ששייקספיר הורג אותם הוא אוסף את המשפחות, מונטגיו וקפולט, והם אומרים זה לא יכול להימשך כך. זה שייקספיר. אבל בכל העולם תסתכלו בכל האגדות העולם, תיקחו בכל הפרקטיקות בעולם, זה ככה. אני לימדתי לפני כמה שנים בקזחסטן וסיפרו לי על זוג שהתאהבו וברחו והתחבאו. ושנים היו לא מוכרים על ידי בני שבטיהם, וכשגילו אותם הרגו אותם ואת ילדיהם במאה העשרים. וכמובן שהילדים לא אשמים אבל. זאת אומרת, יש הצורך להתגבר על הקונפליקט בין הפרט והחברה? ויש הצורך ליצור תיאוריה שאין בה קונפליקט ואז התיאוריה היא אוטופית ולא מתקרבת למציאות. בנדיקט ספינוזה, אחד הפילוסופים הגדולים ביותר, גם מבחינה פוליטית וגם מבחינות אחרות, התלונן שכל הפילוסופים החברתיים הם אוטופיסטים והפילוסופיה החברתית שלו גם כן הייתה אוטופיסטית אבל קצת פחות. כיוון שצריך, כמו שאמר גאורג סימל וזה כבר במאה ה-20, צריך להתחיל מזה שיש קונפליקטים. או שיש קונפליקטים או שיש אוטופיה, אין אוטופיה לכן יש קונפליקטים, צריך להתחיל מהאקסיומה שבכל חברה יש קונפליקטים והשאלה היא איך מתגברים עליהם. זה מביא אותנו למדע חברה חדש לגמרי, זה מביא אותנו למדע חברה שבו אפשרי שילוב, כמו שאמר הלל קוק, בין אגואיזם ואלטרואיזם שזה הדבר היציב ביותר, זה מביא למושג הלאום החדש במשמעות ש... הלאום הוא איננו פרט אבל הוא איננו המדינה, הוא הגוף החברתי שהמדינה צריכה לדאוג לו כדי לדאוג לחבריה ולכן יש הבדל עמוק בין מדינת כל אזרחיה ומדינת הלאום. ארצות הברית נוסדה בניגוד לצרפת כמדינת כל אזרחיה, בניגוד לצרפת, צרפת נוסדה כמדינת הלאום למרות ששם הייתה מגילת זכויות האדם שה... הייתה כה חשובה ועדיין כה חשובה האמריקאים ראו את עצמם כפרטים מאוגדים במדינה ולכן הם יש להם נציגים לא יותר מאשר נציגים זאת אומרת אני הייתי צריך ללכת לוושינגטון אבל אין לי זמן אז אני שולח מישהו במקומי והממשל הוא מבטא את הפרטים ומשרת אותם בהתחלה הם רצו שלא תהיינה מפלגות כי מפלגות מגלות אינטרסים חלקיים אבל הם ויתרו אבל אסור היה אמיתות. בארצות הברית היה אסור אמיתות עד אחרי מלחמת העולם השנייה. בגלל השואה אחרי מלחמת העולם השנייה אי אפשר היה למנוע מעמותה יהודית זה דבר משונה. בשנות השלושים האנטישמים באמריקה אמרו יש עמותה יהודית והמנהיגים היהודים הכחישו זאת וכתוצאה מזה הם לא רצו לעזור ליהודי אירופה כי הם פחדו שידברו על עמותה יהודית, עד כדי כך הם הלכו ועל זה הילל קוק התלונן והיום איש לא מצטט אותו חוץ ממני אני מצטער לומר. לא אחרי מלחמת העולם השנייה כשנוסדה באופן אה, אה, ספונטני עמותה יהודית ולא הייתה התנגדות לכך נוסדה מיד עמותה איטלקית, אני לא מתכוון לאיטלקים אני מתכוון לאמריקאים ואחרי שנוסדה עמותה איטלקית נעשה, הייתה הרגשה בוושינגטון של צורך לווסת, לבקר עמותות ואז נעשה חוק ויסות העמותות ולמחרת נוצרה עמותת הנפט האנטי ישראלית. והיום עמותות זה דבר מקובל מאוד באמריקה כתוצאה מהשואה. מה שקרה בשואה וזה אנשים שוכחים שאנשים קיבלו ברצינות את הפילוסופיה הקולקטיביסטית הגרמנית ואם אנחנו רוצים להיות יחד אז אנחנו צריכים להיפטר מהיהודים כי הם מפריעים לנו להיות יחד כי אנחנו לא יודעים אם היהודי הוא כן אנחנו או לא אנחנו או, או האחרים יש ספר מעניין מאוד של אורי אלטל מאוניברסיטת תל אביב על שורשי הנאציזם במאה ה-19 ואחד הדברים שהוא מצ... מציע ושזה חשוב ביותר הוא אומר הנאציזם התחיל בזה שהיו מדענים גרמניים שקיבלו את אחוות האנושות במדע הטבע ולא קיבלו את אחוות האנושות במדע החברה. אני מקווה שזה ברור. ואז המדענים הגרמנים ממוצא נוצרי, לא נוצרי, ממוצא נוצרי, ביקשו ממדענים יהודי, ממדענים גרמנים ממוצא יהודי, לא יהודי, ממוצא יהודי, להתנצר. וזה הדבר הנורא. כאשר חבר של ספינוזה ביקש מספונזה, מספינוזה להתנצר זה היה מעשה יפה הוא היה נוצרי והוא רצה שספינוזה יגיע לגן עדן פה מדובר על מדענים שלא מאמינים בעולם הבא שלא מאמינים בישו אבל הם מאמינים באחדות האומה ורואים במדען יהודי גרמני שהוא כבר לא יהודי מין דבר כעצם בגרון לא לבלוע ולא להקיא ומבקשים ממנו שיהיה נוצרי לא כדי שיהיה נוצרי אלא כדי שלא תהיה לי בעיה איתו אם הוא משלנו או לא משלנו. אני מדגיש את זה כי התחלתי בהדגשה שההבדל בין משלנו ומשלנו הוא טבעי ביותר. ושיקרתי כמובן, ואני אמרתי ששיקרתי כי תיקחו את זה שאני מעסיק פועל יהודי אבל הפועל שלי הוא אה, אה, תאילנדי ולא יהודי. כך שיש פה כל הזמן אה, צביעות, צביעות. הצביעות באה מזה שאנחנו לא יודעים איך לפשר בין הקצוות בין הקולקטיביזם מצד אחד והאמנה החברתית מצד שני. ולי נראה שהפתרון הוא פשוט מאוד. ש... אנחנו לא חיים באוטופיה אבל אנחנו לא חיים בקונפליקט תמידי אלא יש מצב ביניים וככל שהמצב משתפר כן יש פחות קונפליקט בין הפרט והמדינה ולמדינה הזאת קוראים מדינת הלאום בניגוד ללאום העתיק שהוא שבט ושם אין קונפליקט כי כולנו יחידה אחת היום כשמדובר על לאום מודרני מדובר על דבר יותר מסובך על דבר שאי אפשר להכניס אותו בנוסחאות פשוטות, כי זה לא שחור ולא לבן, אלא בין שחור ולבן. ולכן, כששואלים אותי, האם אתה חושב שבזה שנכיר לאום ישראלי, נפתור את הבעיה הישראלית-פלסטינאית? אני אומר, בשום פנים ואופן לא. אז שואלים אותי, אז למה אתה ממליץ על זה? אז אני אומר, כדי שנוכל לנסות לפתור. אז אומרים לי, אנחנו לא מנסים היום? אז אני אומר, לא, לא מנסים היום. האם... כשאנחנו חושבים על האחווה האנושית, על הזהות של הקולקטיב האנושי שחי באותו כוכב וחולק תרבות שאי אפשר להבדיל ביננה, ב, בינה, האם... אני, אני מאמין, אני מאמין שאנחנו, שזו המדינה שחסרה לנו, מדינת כדור הארץ, ארצות הברית של כדור הארץ, ואני אשמח לשמוע... את דעתך בנושא. רעיון ארצות הברית של כדור הארץ קוסם לכל קוראי מדע בדיוני. <laughs> ומספרם לא מספיק גדול. העובדה היא שכשהאדם שדיבר במאה ה-20 בשם המדינת, אחדות, מדינת כדור הארץ, הוא עשה לעצמו פספורט, אבל זה היה פספורט שלא הוכר על ידי איש. אין... לא, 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 אבל זה מוכיח שאין מדינה כזאת. והילל קוק, בניגוד למורי פופר, ענה על השאלה הזאת. קרל פופר, שעוצמת הפילוסופיה שלו זה שהוא יישם את אותם האקסיומות על המדע כמו על הפוליטיקה, וזה הישג ממדרגה ראשונה, לא יכל ליישם את זה לשאלה הלאומית, הוא באמת הביוגרף שלו, מלאכי חיים הכהן. הראה שכאן יש חולשה של תורתו של פופר. הלל קוק במכתב לחיים ויצמן מדצמבר, מ-2 בדצמבר 1944, התחיל בזה שהוא האמין שמדינת כדור הארץ בוא תבוא, אבל שאין לו ספק שעל מנת שאנחנו נמלא תפקיד בתהליך הזה, אנחנו צריכים את הלאום שלנו. הלאום העברי הוא קרא לזה, לא הישראלי, אבל הלאום שלנו. Uh, מה שרואים בתהליך של נגיד uh, האיחוד האירופאי שקסם מאוד גם לישעיהו uh, ברלין וגם לתלמידתו יולי תמיר שכתבה על זה הוא בדיוק זה שרואים בכך הליך לאותו כיוון שככל שמתגבשות יחידות פוליטיות יותר גדולות כן יש יותר סיכוי למדינה אחת של כל כדור הארץ אם לוקחים את זה ברצינות, אז צריכים להגיד שאנחנו לא בשחור ולא בלבן, אלא במשהו ביניים. ואפילו ברלין לא אומר את זה, לדאבוני הרב. וכל מה שאני מנסה לומר בכל כתביי הפילוסופיים, גם בשאלות מדיניות וגם בשאלות מדעיות, זה שאין שחור לבן אלא אפור. מה שחור ולבן? שחור ולבן הוא עולם שבו כל עם אויב לכל עם, ולבן זה של ארגון ה... עולמי של כל בני האדם. גם אין לי ספק שכאשר יהיה מדינת כדור הארץ, היא תהיה בנויה ממדינות של המתכונת שלנו עם קצת פחות כוח, כי הם ייתנו את הכוח למדינה מרכזית. אני גם חושב שזה יבוא מוקדם ממה שחשב לילל קוק, מכיוון שהסיכון לכדור הארץ היום גדל והוא גלובלי. ולכן יש צורך בטיפול גלובלי בו, ולכן אני באמת חושב שזה הכיוון שהולכים לשם, אבל להיות שם וללכת שם זה שני דברים שונים. גם ארצות הברית וגם ישראל הם מדינות הגירה. אתה יכול לדבר קצת על הדבק השונה בש... בשתי הארצות האלה? היה לי בן דוד שרצתי, הוא היה גיבור לאומי, יוסף הראל, שאמר לי, הוא לא העז לדבר בציבור, אבל הוא אמר לי, מה אני יכול לעשות ואני מרגיש כלפי יהודים אחרת מאשר כלפי ערבים. וזאת הייתה אמירה כנה וכואבת ואני התייחסתי לזה במלוא הרצינות, צריך לקחת את זה ברצינות. הפילוסופים לא לוקחים את זה ברצינות כי הקולקטיביסטים דורשים מכל אחד נאמנות לקולקטיב ובוז לזרים בעיני בן דודי זה לא מצא חן, למרות שזה היה נכון לגביו. והאינדיבידואליסטים מתעלמים מתחושה פרטית, כי זה עניין פרטי. המקצוע הכי אינדיבידואליסטי זה הכלכלה, המסורת השיקגואית של הכלכלה, הנגיד של ישראל. אני לא יכול לדבר נגד כל האנשים שהורסים את ישראל, אז אני לא, לא דיברתי על הנגיד. אבל אין ספק שהם הם קוראים לזה אקזוטרי, הם קוראים לזה לא... לעניין הם טוענים שטעמו של כל לקוח זה עניין הפרטי שלו הוא בא לשוק עם הטעם שלו זה שקר אנחנו יוצרים טעמים באופן ניכר על ידי מניפולציות של השוק אבל הם לא מכירים בזה ולכן יש פה שאלה העובדה היא שמדינות דואגות לתחושות של אזרחים למשל כאשר יש יותר מדי ניכור ניכור זה לא אכפתניות. כשיש יותר מדי אזרחי מדינה מודרנית כלשהי, כאשר יש יותר מדי אזרחים במדינה מודרנית כלשהו, שלא אכפת להם מה הולך במדינה, אז זו בעיה בשביל המדינה, הם צריכים לעשות משהו. הניכור מתבטא בדברים פשוטים מאוד. כשבפעם הראשונה הופיע מטוס מהיר מעל שמי תל אביב, הייתה צהלה. חוץ מאלה שניסו לירות בהם כי הם לא האמינו שזה ישראלי, אני לא יודע אם אתם יודעים. זה היה ב-48. אז ההתרגשות, ההתרגשות כשבאו הפנטומים הראשונים, כשבאו ה-F11, 12, 13, 14, 15, 16 הראשונים, ‫הייתה התרגשות רבה. האנשים שגרים במשולש הקטן לא שותפים להתרגשות הזאת. הם מנוכרים. הנוער המוזנח בארועי הספר לא יודע מה זה מטוס F-16, אז ודאי שזה לא מרגש אותו. אז הוא מנוכר. ודבר ידוע שמדינה מודרנית שדואגת לאזרחיה צריכה להתחשב בניכור ולשאול מה מקור הניכור ומה אפשר לעשות עבור זה. ו... וזאת תשובתי. אין לכך תשובה כוללת. בכל מקרה המדינה צריכה לדאוג למצב הנוכחי ולנתח אותו ולשאול מה מביא לניכור. זוגתי עסקה בניכור של צעירות בקיבוצים. והיא גילתה שהניכור בא מזה שהצעירות ידעו שלא יהיה להם משרות אם הם ילמדו יותר מדי. אז הם למדו פחות מדי. אז זה דבר שאי אפשר להכליל. זה היה נכון לתנועה הקיבוצית בשנות, אני יודע, בשנים שאשתי חקרה אותם, או בשנים לפני כן. כך שמה מביא לאזרחים שונים להרגיש אחרת כלפי אזרחים שונים, אינני יודעים. היום, ואני מתכוון היום, בארצות הברית הלבבות נפתחו כלפי ההומואים, הלסביות, פתאום כולם אוהבים אותם. עוד תמול שלשום, אני לא יודע מי, ראש משטרת לוס אנג'לס שלח שוטרים לגנים כדי לתפוס הומוסקסואלים. זאת אומרת, שוטרים התחפשו להומוס... זה לא יאומן, וזה היה תמול שלשום, לפני דוח וולפנדן. כך שדברים משתנים. מרטין לותר קינג, שבוודאי שינה את ארצות הברית באופן קיצוני, הייתה לו נוסחה, נוסחה אחת ואהבת לרעך כמוך והוא אמר אהבת לרעך כמוך פירושו לבן ושחור הסטנדאפיסט דיק גרגורי לוחם חופש אתם שמעתם על דיק גרגורי הוא עדיין בחיים אדם יוצא מן הכלל הוא כתב ספר אוטוביוגרפי בשם ניגה ניגר זה מילת גנאי והוא לקח את זה הוא אמר אני לא רוצה שיאהבו אותי מספיק שיכבדו אותי ואני חושב שהוא צדק יותר ממרטין לותר קינג שכבוד בא לפני אהבה אז היום מכבדים שחורים, היום לא מתייחסים ליהודים כמו שהתייחסו קודם, אז היום לא משתמשים במילה ניגה וזה דרך אגב טעות, גם תנועת אנשים אה, אה, יצאו עם הסיסמה אל תקרא לי מותק, במקום להגיד אם הוא קורא לך מותק תקראי לא מותק, וזה דבר משונה, החלפת שמות זה לא עוזר יש לנו בית הכיסא והוא מסריח, אז הוא נעשה בית שימוש, אז הוא מסריח כבית שימוש, אז הם עושים, עושים אותו לשירותים, אז השירותים מסריחים, זה לא עוזר. אז יש לנו ז'יד, אז זה מסריח, אז קוראים לזה יברי, אז יברי מסריח, זה לא עוזר, זה לא גומר את האנטישמיות שקוראים לז'יד יברי, או שקוראים לז'ואיף ישראלית. השאלה היא אם יש אנטישמיות או לא, ולא איך קוראים לה. ופה... דיק רגורי באמת לפי דעתי נגע בנקודות חשובות מאוד שככל שהרשויות ילמדו את זה וילמדו שצריך ללמד כבוד לזולת באשר הוא וזה זכויות האדם וזה מתקרב לאחוות האנושות יותר מאהבה אהבה זה או שבטי או משהו שאולי שבטי אולי לא אבל כבוד כבוד האדם זה אחוות האנושות כשהיא לעצמה. ולכן ללא ספק כבוד האדם יותר חשוב, יותר קל ללמד ויותר פשוט, ואפשר ללמד את תורתו של אברהם אבינו גם בבית ספר עממי. אני יודע שבישראל אסור לדבר ככה, אבל אני עדיין חושב שזה כך. אני רוצה ברשותך לחזור רגע לעניין הלאום. יש ניסיונות, כולל שלי עצמי לפני שנים, להגדיר לאום ישראלי, להגדיר לאום עברי. Uh, כולנו נתקלים בקשיים אינסופיים כדי ליצור את העניין הזה. אני מוצאת את עצמי תוהה שוב ושוב מדוע ומאיפה מגיע הפחד הגדול הזה uh, להפריד דת מלאום אצל הדתיים. הרי זה יצא נשכר וזה יצא נשכר. איש מהם, לא הדת ולא הלאום יצאו נפסדים ועדיין אנחנו נתקלים בסימנים של פחד עצום של התנגדות שאין לה uh, לעתים קרובות אין לה שום היגיון, כמו שאתה מתאר את מה שאמר הרב לאו, הרב או לא הרב רבנים אחרים פה, ושם אתה שומע הגדרות של דת שברור לך כאדם שחי בתקופה מודרנית, שאין בינן לבין המציאות היומיומית של כולנו מאומה, ועדיין יש שם עיקשות שקשה למגר אותה, בעניין הזה של אנחנו ישראלים, נולדנו כאן, אנחנו עבריים, עיוורי זה לא פחות, לא יותר... פחות טוב בעיניי מ מישראלי ועדיין אנחנו לא מצליחים. אז מדוע? זאת השאלה שלי. כאשר האייתולח חומני חזר לספ... לפרס ועשה שם מהומה, המלך לא התרגש, הוא שלח את החיילים והוא היה בטוח שבזה זה ייגמר. מה שקרה זה שהחיילים עברו מצד לצד. זה קרה פעם אחת לפני כן בהיסטוריה במהפכה הצרפתית. אלא שבמהפכה הצרפתית קרה דבר מדהים שחיילים פשוטים הצטרפו למפלגת אחוות האנושות. בעוד שבפרס קרה להפך. הם לא חזרו לאסלאם, הם חזרו לשבטנות שבמקרה היא מוסלמית. זאת אומרת, האסלאם היה, בעיקר השיעה, היה בשבילם המנוף של הלהבת ההמונים. וההמונים משולהבים לא בדיוק... חושבים או אינטליגנטים, וזה יותר קל לעשות את זה. יותר קל לשלהב אנשים על ידי סיסמאות שנראה, אני יודע, תיקחו את האיש הזה דוב לאור. האם מישהו חושב שהוא יהודי? מישהו מעלה על דעתו שהוא יהודי? כן, בבקשה. כן, את חושבת שהוא יהודי. בשלושה דברים ניכרים בני בניו של אברהם אבינו עליו השלום רחמנים ביישנים וגומלי חסדים האם דוב לאור הוא ביישן או רחמן או אולי הוא גומ... לא היהודית. מה שמלמדים כאן כהלכה יהודית זה בניגוד להלכה היהודית אני למדתי בישיבה לי, לי <laughs> אין אני לא רב ואני לא יכול לפסוק אבל אני מלומד ואני למדתי תלמוד ואני יודע שהתלמוד אומר ההפך <laughs> את לא חייבת להאמין לי, זה נכון. <laughs> והשאלה היא איך מחליטים. אין ספק שבתלמוד יש ביטויים להלכי רוח מנוגדים מן הקצה לקצה, ומה שמפתיע זה לא שיש שני הקצוות, אלא יש גם הפשרה, גם עמדות אמצע. אבל אני כרגע לא יכול להיכנס ליהדות, אלא לומר שניתן להטיל ספק בשאלה אם האדון דוב לאור הוא יהודי, למרות שהוא מחליט שהוא יהודי. השאלה איך מתגבש לאום היא שאלה מעניינת שבדרך כלל אין לה תשובה אחידה אבל באופן כללי אפשר להגיד יש היבטים שבאים באופן ספונטני כשקבוצת אנשים גדולה מרגישים בלי שום דיון שיש להם הרבה משותף שכדאי להם לפעול יחד והרבה פעמים זה עניין של הנהגה שמכריזה על כללים מסוימים. לגבי הלאומיות מה שמדהים ביותר זה ההשפעה של הפילוסופים, הפילוסופים הגרמנים שהיו אה, האב טיפוסים של הפשיזם והנאציזם. שהם אמרו שמה שמאפיין לאום הם חמישה אפיונים והחשוב ביותר זה שהיהודים לא שייכים זה תמיד המסקנה. אבל חמישה אפיונים או ארבעה אפיונים והיו דוגמאות נגד למשל שפה לאומית אז שוויצריה שזה הלאום הכי אה, אה, מוקדם יש לו ארבע לשונות אם אתם לא יודעים, לאומיות, וזה לא מפריע לאף אחד, לקנדה יש שתיים וכן הלאה, זה, לא, זה, לא, זה פשוט לא נכון, חוץ מזה שאמריקה וארצות הברית ועוד הרבה ארצות יש להם אותה שפה וזה לא אותה לאום, כך שהסיפורים הללו שהמציאו האנשים הללו, הם באו לענות לשאלה איזה קבוצה זכאית לחירות לאומית. והם היו מעוניינים בחירות לאומית כדי לבטל את החירות האישית. זאת אומרת, הם היו קולקטיביסטים אנטי אינדיבידואליסטים, וזה היה העיקר שלהם, ואת זה הם לא הביאו למרכז, הם הביאו למרכז את הדיון על הקולקטיב. אסור לדון בשאלה לאיזה קולקטיב יש זכות קיום. המתנחלים כאן העלו את השאלה האם לישראל יש זכות קיום. והם אמרו או שיש לה זכות קיום ולכן יש לנו זכות על חברון כמו על תל אביב או שאין לה זכות קיום אז אין לנו לא בחברון ואחר כך מתפלאים ששונאי ישראל לקחו את זה מהמתנחלים ושואלים מאיפה הם לקחו את זה זה מעניין מאוד הפרט החשוב הוא שכל קבוצה שיש בה יכולת התלכדות כדי שהאגואיזם והאלטרואיזם יעבדו יחד במשותף כדי ש... כל פרט או כמעט כל פרט מצבו ישתפר כתוצאה של אחדות לאומית בזה נוצרת אחדות לאומית ויש ממשלות שמעוניינות לחזק את האחדות לאומית ויש להפך ואם תיקחו את טורקיה אתם תראו שבשלב מסוים היה ניסיון חזק מאוד לחזק את האחדות הלאומית וברגע ובס... מסוים כמו היום להחליש את האחדות הלאומית לא רק זה אלא בניגוד לאחדות הלאומית מדובר על פנסלביזם ופנערביזם אחת הסיבות שאין לאומיות ערבית זה הפנערביזם זה כמובן ולכן יש כל מיני אה, אה, סידורים שונים חלופיים ולא חלופיים שכל אחד דורש דיון כשלעצמו ואי אפשר להכליל אלא לומר שכאשר קבוצת אנשים במצב כזה שאפשר להראות להם שיש להם משותף שיאפשר להם לעבוד יחד הפילוסופים הקולקטיביסטים ששמעו את הדברים האלה כמובן צריך ליצור אמונה שכל בני הלאום יאמינו בה בלי להיות ביקורתיים ואנשים הגונים ומלומדים ואינטליגנטים כמו היפוליטן המליצו לשקר ללאום כדי ליצור מיתוסים לאומיים זה לא יאומן עד שבא ארנסט גלנר שהיה פילוסוף של המאה ה-20 גדול מאוד ואמר אין ספק שלאומה יש צורך בספר לימוד יסודי מה שאגב לישראל אין מכיוון שלחרדים אין אבל וגם למוסלמים אין יש להם ספר לימוד אחר אבל שספר הלימוד צריך להיות ידוע לכל צריך להיות רקע של קומוניקציה אבל לא צריך להאמין בו וזה דומה מאוד למלוכנות האנגלית כל האנגלים מלוכנים ואף אנגלי לא מאמין במלך וזאת צביעות שלא מזיקה, בעוד שהצביעות שלנו שאנחנו לאום יהודי כן מזיקה כי היא מעכבת את פיתוח תחושת הלאום הישראלי. ואני אחזור לבן דודי שבאמת הוא לא הרגיש שום אחווה כלפי ישראלי מוסלמי, א' מכיוון שבישראל כמעט אין מגע בין יהודים ומוסלמים. תשאלו את עצמכם כמה, אני מניח שכולם כאן יהודים, לא כן מבחינת ההלכה כמו שאומרת עפרה. זאת אומרת, אנחנו בקושי, לי יש מעט מאוד תלמידים או ידידים מוסלמים, זאתי עובדה, לכן אין הרבה אפשרות. כמובן צריך לחסל את הגטאות, ובשביל לחסל את הגטאות צריך לחסל את הקרן הקיימת, וכדי לחסל את הקרן הקיימת צריך להכריז על לאום ישראלי, וכדי להכריז על לאום ישראלי צריך לחסל את קרן הקיימת, וזה קשה מאוד. קודם כל המנהיגות הדתית הציונית הייתה בעד הפרדה בין דת ולאום ובהפרדה בין, בין רבנות לסררה הם היו מרוצים מאוד מזה שהרצל לא ידע שום דבר ביהדות ורק בישראל נוצר מצב חדש כי הם משוחדים על ידי הממשלה יש כל מיני שיחודים, השיחוד של הרבנות הראשית הוא אחד ושל תלמידי הישיבות הוא אחר, אבל זה שיחודים שמזמינים אנשים להופיע כדתיים. זה התחיל מזה שהיהודים הערבים מצאו תמריץ פשוט מאוד לשים כיפה על הראש, כדי להצהיר שהם לא מוסלמים. הם גם לא היו כל כך יהודים, אבל זה שהם לא מוסלמים היה חשוב, אז בשביל זה הם שמו כיפה על הראש, וכך זה התחיל. זאת אומרת, יש תמריצים, אבל הם בניגוד לאינטרס הלאומי, והם באינטרסים מקומיים, והם תלויים בסכסוכים וכן הלאה. והסכסוכים האלה מביאים למיעוטים, ובישראל יש שני מיעוטים, כל אחד הוא יותר מ-20 אחוז, עוד מעט שיהיה לנו ארץ מיעוטים. זה לא ילך, לא ילך ככה. אני ישראלי, זאת תנועה שדוגלת בכך שהמדינה צריכה להכיר בלאום הישראלי, דבר שאני חושב הוא נורמטיבי בעולם המערבי, נכון? <עוד> בכל זאת, באקדמיה... התפיסות האלו הן מאוד שוליות. כלומר, איך אתה מסביר שדבר מאוד נורמטיבי במערב נתפס כדבר הזוי, שולי? זכות הקיום של ישראל הוא בזה שאנחנו מנציחים את זכר השואה. אם כדי להנציח את זכר השואה אנחנו צריכים להפלות נגד המוסלמים, מה לעשות? עכשיו, למה כדי להנציח את זכר השואה אנחנו צריכים אה, אה, להוריד את המחיר של מצרכים שבאים מהמשולש הקטן בהשוואה למצרכים שבאים מהשרון? זאתי שאלה שאיש לא שואל. התשובה לכך היא מה שאמר אביגדור קהלני, צריך לטרטר אותם. זאת אומרת, צריך ליצור הפליה בתקווה שהם יעזבו. זה רעיון לא פוליטי, והאינטלקטואלים הללו שאתה מתייחס אליהם לא מבינים בפוליטיקה. והולכים עם הזרם בתקווה שיעלו קצת את התקציב האקדמי ושבסוף יהיה טוב. הם לא נגד אומה ישראלית אבל הם חושבים אולי מוקדם מדי. אני דיברתי עם כמה אקדמאים שאמרו מה שאתה אומר עושה שכל אבל זה מוקדם מדי. זאת אומרת אין לי אומץ. אומץ פוליטי זה לא מן הנדרש. נדרש להיות אדם הגון, להיות שומר חוק וכן הלאה, אבל לא נדרש מן אדם להיות פעיל מדיני. ואנחנו דורשים מאנשים שחושבים כמונו להצטרף אלינו לפעול. אנחנו רק יכולים לבקש, לא לדרוש. יש היום תקשורת חוץ-לאומית שמאפיינת ויוצרת קהילות שהן לא מוגדרות בגבולות טריטוריאליים או ב... השתייכות לאמונה כזו או אחרת, אלא קהילה של חובבי פיתוניות, והם מתקשרים באינטרנט. אנחנו מוצאים תופעה שבה המסגרת הלאומית היא אכן פועלת וקיימת עלינו, אבל מתחתיה רוכשת אנושות מתקשרת, אומנם מחפשת דרך, אומנם נשלטת על ידי תאגידים עדיין במערכות התקשורת, כמו שראינו לאחרונה וכולי וכולי, אבל אנחנו רואים בכל אופן את ה... מסז ואת היחידים, את הפרטים בתוך הקהילות עם יכולת השפעה מאוד מאוד חזקה. איך אתה רואה את ההתפתחות של עולם חיי קהילות מול עולם של מדינות? היום הסוציולוגים מדברים על זה שאדם שייך גם ללאום שלו וגם לאיגוד המקצועי שלו וגם לקבוצת האינטלקטואלים שהוא שייך וכן הלאה, אוהבי פטוניות כמו שאתה אומר. וזאת גישה חדשה, הטקסט הסטנדרטי, הידוע ביותר, זה ספר שנקרא רול תפקידים, שמדבר על זה שכל אדם יש לו כמה תפקידים, וזה של אדם בשם מייקל בנטון, אנגלי חשוב מאוד, גם כן תלמיד של פופר, אבל זה לא, לא משנה כרגע. אז ודאי שבזה אתה צודק, אבל כדי לבחון מה שאתה אומר, צריך לחפש קונפליקט. כאשר יש קונפליקט בין האינטרס הלאומי והאינטרס של אגודת המורים. אין ספק שאם אגודת המורים תעשה שביתה היא תיכשל. זאת אומרת כל פעם שאגודה, עם אגודת נהגי רכבות או אגודת מורים עושה שביתה, הם מגייסים את דעת הקהל כדי להראות שזה לא בניגוד לאינטרס הלאומי. ולכן עדיין אנחנו רואים באינטרס הלאומי דבר יותר מרכזי מאשר אינטרסים אחרים. יש גבול לזה. וזה הגבול למשל שהנאצים חצו. וזה מה שניסו להסביר ל... לאייכמן, אני לא מבין למה היה צריך להסביר לאייכמן כשהוא ישב בתא הזכוכית, אבל זה מה שניסו להסביר לו, שהוא חצה גבולות, והוא באמת לא ראה את זה, אני חושב שהוא היה עיוור צבעים, זה משהו אחר. הפרט החשוב הוא שאנחנו שייכים לציבורים שונים ושהציבור המדיני בשבילנו יותר חשוב מהציבור המקצועי או אפילו הציבור המשפחתי כך שאתה רואה במלחמת אזרחים שני אחים, אני מתכוון בני אותם הורים, נמצאים בשני צדדים שונים, זה קורה. העובדה שזה קורה מראה שבדרך כלל אנשים מעדיפים את השייכות המדינית שלהם על שייכויות אחרות אם כי לא תמיד ויש גבולות ולכן כל פעם שאתה שואל את השאלה צריך לשאול אותה במפורט ובמקרה מסוים ולבדוק אותו. עוד פעם, אני כל הזמן אומר שיש הרבה דברים כאן שאי אפשר להכליל, שצריך לבחון אותם לגופם, וזאת היא דוגמה טובה מאוד של זה. אבל מה שאפשר להכליל הוא ששייכות מדינית בשביל מרבית האנשים יותר חשובה מאשר שייכות או מקצועית או דתית וכן הלאה, ומהסיבה שהגוף המדיני הוא השומר עלינו. שכאשר אומרים בלי חברה אין פרט, אבל בלי פרט יש חברה, בלי פרט זה או אחר יש חברה, מתכוונים לא לחברה אלא למדינה. וההבחנה בין חברה ומדינה זה דבר שהפילוסופים הגרמנים ניסו לטשטש. ולדעתי זה הדבר החשוב ביותר להבחין בין חברה ומדינה. יש חברה ישראלית ויש מדינה ישראלית. או יש חברות ישראליות ויש מדינה ישראלית, אני מקווה עדיין, וכן הלאה. חברה הישראלית והדימוי שיש לי הוא של חברה מאוד לא מודרנית, מאוד לא כלכלית במובן השיקגואי שלה, חברה מאוד שבטית מצד אחד. מצד שני אנחנו רואים שהמדיניות הכלכלית שאנחנו נגררים ונסחפים לתוכה או שאנחנו מושלכים לתוכה, לדוגמה הנגיד האחרון, היא מאוד כן שיקגואית, מאוד כן אינדיבידואליסטית. איך אתה מסביר את זה שבמדינה שמצד אחד יש בה כזאת שבטיות, שיקגואיות חוגגת. הפילוסופיה השיקגואית לא מכירה, הם מדברים על גלובליזציה, שפירושו בן או"ם, שפירושו רק ביטול המדינות. הרי גלובליזציה בלתי אפשרית כשיש מלחמות. ויש מלחמות. אבל מדברים על גלובליזציה. מה פירוש גלובליזציה? פשוט הורדת מכסה המגן. זה הכל. אז אנשי שיקגו מאמינים שהורדת מכסה המגן בעצמה תביא לשיפור כלכלי של כל העולם. ואילו כל הפעילים לזכויות האדם, לזכויות הילד, העובד וכן הלאה, הם אנשים שלא מאמינים בזה. אני חושב שזאת התשובה לשאלתך. יותר קל לראות אה, אה, תעשייה פורחת מאשר ילדים עובדים 12 שעות ביום. אנחנו לא אומרים מה שאנו רוצים לומר. העובדה היא שחוליגנים יש בכל העולם. תראו, גם באמריקה וגם בגרמניה יש קבוצות נאו-נאציות, שוליות, בארצות הברית מתעלמים מהם בצדק, ובגרמניה לא מתעלמים מהם בצדק. וצריך לשאול למה. לנו, אותם החוליגנים שכותבים תג מחיר, היו קיימים גם שלשום, וגם לפני שלשום, אבל שלשום הם לא כתבו תג מחיר, היום הם כותבים תג מחיר. למה? כי אתה ואני מרשים להם. זה לא הם, זה אנחנו.